מבצר זה פרויקט מטעם משרד הביטחון שמעסיק תושבים פה מהאזור כדי לספק את צורכי הביטחון פה ביישוב. הצוות פה אצלנו בשילה מבצע מגוון רחב של פעילויות, החל מתגבור בסיור לילה ובש"ג עד למערבים ביום ובלילה, תצפיות, פטרולים מסביב ליישוב וגם בתוך היישוב. המטרה העיקרית של הצוות זה לתת מענה לכל אירוע שלא יהיה ביישוב, וכדי להיות נערכים לזה אנחנו עוברים הרבה אימונים שכולל מטווחים, אימוני פיינטבול, הקפצות תרגיל ביישוב וגם סיורים ביישוב שכל הלוחמים יכירו את כל הרחובות וכל המבנים. אני רוצה להגיד תודה לכל הלוחמים שבצוות על ההשקעה שלהם שבזכותם הוגדרנו על ידי הצבא. צוות מצטיין אוגדת איו"ש. המצטיין הבא הוא צוות המבצר של שילה, מקבל את התעודה בשם הצוות מר יהושע פודיאק. הצוות מתפקד מעל שנה, אנשי המבצר מתפקדים בצורה מקצועית, זכו להערכה רבה הן מהפלוגה הגזרתית והן בתוצאות ביקורות שהתקיימו. ניתן לציין את תחושת הביטחון שהשתפרה בקרב תושבי היישובים וכן סביב הטרמפיאדות שבסמוך לשילה בזכות פעילות המבצר. Mafke tafke leincho